זוהי תמצית הערכת המודיעין הלאומית, כפי שפורסמה אתמול בוויינט, וכתוב לדוקטור ברק בן צור, מי שבתוקף תפקידו הכיר מקרוב את מערכות המודיעין שלנו. שלום לך. רק נאמר שאתה לשעבר בכיר בשב"כ ובאגף המודיעין, וכיום מרצה במרכז הבינתחומי. נכון. אוקיי. אז אנחנו רוצים עכשיו להבין, נוכח הדוח הזה, מה קורה עם המודיעין שלנו? שנראה קצת אפס, הנה, הבוקר קראנו בעיתון, מקרטע. המודיעין הישראלי, כמו כל מערכת מודיעין אחרת, יש לו מצוינויות, יש לו צדדים שהם נכסים בלעדיים, ויש לו כשלים לכל אורך ההיסטוריה. ובדו-שיח שלנו עם קהילות מודיעין אחרות, אני חושב שהמודיעין הישראלי בממדים מסוימים, ניקח לדוגמה את סוגיית הלחימה בטרור. כן. מדינת ישראל משמשת למעשה בהרבה מאוד פורומים, בהרבה מאוד במות מודיעיניות וציבוריות, אחד מהגופים שהם בית הספר ללחימה בטרור. ואיפה הצדדים החלשים שלנו? הצדדים החלשים שלנו הם הצדדים שהם חלשים בקהילות מודיעין אחרות. אותם נקודות. זאת הסוגיה של הפרשנות, העניין של חוות הדעת, ומה שנקרא בשפה המקצועית, הערכות המודיעין. זמננו קצר ויש לנו הרבה דברים ככה לחסות, אז קודם כל תספר לנו קצת על הדוח הזה, בנקודות מדויקות. הדוח הזה הוא כתבה אחת בעיתונות, ומכתב עיתונאי שנחשב לבעל מקורות מצוינים עד כדי כך שהוא פורסם עוד לפני שזה הוצג בקבינט או בפורומים אחרים. זה בהחלט הישג שראוי להערכה, בהחלט. אבל מה זה אומר שמצבה של ישראל השתפר מבחינה אסטרטגית? תראי, צריך לקרוא את הניואנסים שבו המודיעין משתמש, וצריך לראות נכוחה למה הדברים מכוונים. אם אנחנו מסתכלים על סוגיית הצבאות הסדירים, הרי ב-30 השנים האחרונות, מאז תהליך השלום עם מצרים, 94 הסכם השלום עם ירדן, והשינוי שחל במערך הכוחות הסדירים לאחר כניסת ארצות הברית לאפגניסטן ולעיראק, הרי שהמשמעות של כל אותם דברים זה שלמעשה אין מערך צבאי של צבאות סדירים שיכול לסכן את מדינת ישראל. קיומית. קיומית, כן. שנים ארוכות דיברנו על כוחות משלוח, על חזית, וראינו את זה זה נגמר. מה בעניין טרור, גרילה, תנועות כאלו? זאת הנקודה האחרת. סוגיית השחקנים הבלתי מדינתיים, שהם קבוצות טרור, קבוצות חמושות במובן הרחב, שזה כולל מיליציות וכולל מתקוממים, חתרנות ואפילו פשע מאורגן. בנושא הזה, האיום הזה, כפי שהוא איום על כל החברה המערבית, הוא בהחלט איום רב משמעות גם עלינו. הוא הפך להיות טוב יותר או רע יותר ביחס אלינו האיום הזה? תראה, כל עוד המרכיב האידיאולוגי והמרכיב של השנאת מדינת ישראל ושימתה בראש היעדים של גופי הטרור, הרי שהאיום הזה הוא איום של ממש איום חמור ביותר. מילה אחרונה, אי אפשר לסגור את הדיון הזה בלי הגרעין. הגרעין, אנחנו כבעל דעה, אנחנו מצבנו יותר טוב, יותר האמריקאים אמרו ככה, המודיעין שלנו אומר ככה. תראה, המגמה הכללית בעולם הרחב, אנחנו ראינו את זה במקרה הלובי, אנחנו ראינו את זה במקרה של צפון קוריאה. יש רמזים ברורים, לפחות על פי העיתונות הזרה לגבי סוריה, ומה שקורה במזרח התיכון הרחב יותר, פקיסטן, שהיא מאוימת על ידי תנועות פונדמנטליסטיות, וכמובן בראש ובראשונה איראן, שהיא חובקת מצד אחד אידיאולוגיה קיצונית ומצד שני יכולת טכנולוגית. בנושא הזה בוודאי שהמצב לא מצביע להשתפרות. בנקודה הזו, אבל אנחנו עוד נמשיך ונדבר על כך, אני בטוחה בהמשך בהרחבה. תודה רבה לך. אחרי הפרסומות והמבזק, עדכון מזג האוויר וגם כמה נשים נמצאות ברשימת 100 העשירים של ישראל.